היסוד של האומה היא שבת. כיוון שאנחנו מתקדמים בטכנולוגיה, אז יש משהו שנקרא שעון שבת דיגיטלי, שזה כמובן אין בעיה לסדר לפני שבת, שזה יחבב וידליק את האורות ואת החימום ומזגן לפי הצורך, אבל לעשות את כל מה שדיברנו עד עכשיו, לשנות את הקיים בשבת, כמובן בדיגיטלי אין שום היתר לגעת. שוב, לא מדובר על פיקוח נפש, באופן רגיל עצם השינוי והשימוש בשעון שבת דיגיטלי על ידי לחיצת הכפתורים, כרוך בזה איסורים, איסורי שבת, חילול שבת, ולכן אין שום דרך לעשות את זה בשבת. עוד נושא שמעניין והוא חשוב, פרקטי, הוצאת מכשיר חשמל מהקיר, מהשקע, אם יש צורך, למשל. לומר שיש מעברר שמחובר לקיר, וכרגע שעון שבת דלוק, אז גם המעברר דלוק, והשהוא לחוץ, הוא בעון, דלוק, אז המעברר עובד, פועל. טוב, המזג אוויר התקרר יותר ממה שחשבנו, ורוצים לחבות, טוב, כמובן, אסור לחבות מכשיר חשמל בשבת, בשום אופן. גם לא בשינוי, ולא עם האף, ולא עם הבוען, ולא כלום, אסור לחבות. עכשיו, נכבה החשמל, הגיע חצי בלילה, קיבה את האורות, קיבה את המעברר, ואני רוצה או להוציא את השקע, סליחה, להוציא את התקע מהשקע. עכשיו הרי חשמל לא נכנס למעברר בכלל, או אפילו לחבות את המעברר, האם מותר לי? אז עכשיו, אנחנו נוקטים שהמעברר הוא מוקצה, מוקצה בשבת. דיינו, הכפתורים מוקצה, החוט, התקע, הכל מוקצה. למה? זה כלי שמלאכתו לאיסור, זה כלי שנועד, השימוש שלו הוא דרך איסור, דרך לחיצת כפתורים, אז מתייחסים לזה ככלי שמלאכתו לאיסור. אבל, לטלטל מוקצה בגופו, שעוד לא למד הוא מוקצה, אבל לטלטל מוקצה לא בידיים. למשל, עם המרפק, או עם הרגל, אם אני יכול לטלטל מוקצה בכזה מצב, אומר המשנה ברורה, ורב שלמה זלמן מאוד תומך בשיטה הזאת, שכן, מותר. אז במקרה כזה, מותר לי לעשות אחד משני דברים. או ללחוץ עם המרפק על הכפתור של המעברר, על אפס, ועל ידי זה אני מחבא שכשידלק החשמל, המעברר לא ידלק. זו אופציה אחת. אופציה שנייה זה להוציא את התקע מהשקע בשינוי. דהיינו, בין איכשהו לתפוס את זה, לא בכפות הידיים, זה היד. ביד אסור להזיז מוקצה. אבל עם מקום אחר בגוף, יותר בזרוע, בין שני הזרועות, להוציא את התקע מהשקע, מותר. למה? כרגע לא עובר חשמל, אז אין איסור להוציא את התקע מהקיר. כמובן, בדברים האלו חייבים לדעת טוב, היטב את ההלכות ולא לעשות טעויות. נספר לכם סיפור שקרה. אני לימדתי פעם הלכות שבת באיזה בית של מישהו, היה שם פעם בשבוע שיעור, ובעלת הבית הייתה יושבת במטבח ושומעת את השיעור גם כן, ודיברנו על שעוני שבת. והזכרתי שכשהחשמל מחובה, מותר להוציא את התקע מהקיר. בסדר? דיברנו. בשיעור הבא אני מגיע, ובעלת הבית בכזה שמחה שהיא עשתה את הדבר הנכון, אמרה לי כדלהלן, הם היו משתמשים בסוג מכשיר חשמל, שהיה מחובר עם שעון שבת בשקע. וכמובן הבית, החשמל ממשיך לעבוד. רק השעון שבת של השקע מחבא את המכשיר כשמגיע הזמן. אז היא סיפרה שהיא חיכתה שהמכשיר יתקבא על ידי השעון שבת, ואז הוציאה בשינוי את השעון שבת מהקיר. בשמחה, הנה, עשיתי נכון. אוי ווי, לא נכון. למה? השעון שבת ממשיך לעבוד. מותר להוציא את התקע מהשעון שבת. לשם לא עובר חשמל. אבל לשעון שבת זורם חשמל מהבית, מהקיר,
ישר לתוך השעון, הוא ממשיך להסתובב. אז את השעון שבת אסור לנתק מהקיר, גם אם הוא קיבל את המכשיר. פה זה הראה לי שזה מאוד מפחיד לדבר על פרטים דקים, אם לא מבינים היטב. אז מדוע אני מספר לכם? בגלל שאני מדגיש, חייבים להבין היטב, וחייבים להיות מאוד עם אצבע על הדופק כדי לדעת, הבנתי טוב, אם לא הבנתי, אז לחקור עוד פעם, לראות את השמירת שבת כלחתה בפנים, כדי לקבל בהירות יתר, ורק אז לעשות את הדברים האלה. אוי, סי ליום היה בנו יום.